הוא תבור. כרגע התקבל לנו מידע מודיעיני על חשוד שנוסע על קורקינט. ככל הנראה הוא חשוד בסחר בסמים, והוא בדרך לביתו. לפי המידע הוא מסתיר בבית שלו כמות מאוד נכבדת של סמים. אנחנו כרגע ננסה לתקל אותו ברחוב, נבדוק אם יש עליו משהו ונמשיך איתו את הטיפול. יש לך משהו חד, משהו שלא צריך להיות? לא, נראה לי יש לך טעות בכתובת. לא, אין לי טעות בכתובת. לב תל אביב או ימר? לב תל אביב. קשה לשרה, ביצ'ל אותו מזה. בוא, שב שנייה, מה זה כל הכסף הזה, תגיד לי בבקשה? הנה שם, אני בא לסת. במה אתה עובד? יש לי קיוסק. בסדר, תגיד לו מספר תעודת זהות. 3-0. עכשיו, יש לך קבלה על הקורקינט, אתה אומר שלך, קנית אותו? איפה היא? בחנות, צריך להתנות. איזה חנות? איזה חנות אתה עובד? באלנבי, בחנות, או שזה בחנות של אחי, בקורקינט, אני צריך לבדוק אותו. אז אני רוצה לדעת. אנחנו עומדים בקיפול של הקורקינט לאוטו, אתה יודע, לצורך בדיקת הקבלות ותחילת תנועה. בסדר, הוא חי בסרט שהוא גר באלנבי, הוא כנראה שכח שהמחשב שלי יותר חכם, אנחנו נראה לו את זה. ברור, ברור, בוא, כנס עכשיו. אתה רוצה נפתח עם המפתח? אתה כבר לא גר פה, אז איך יש לך את המפתח? טוב, עכשיו תחשוב טוב איזה קומה אתה גר, אני כבר אומר לך כי אני יודע. יש מישהו בבית? בוא, חיים מפסים על הבית. מה יש בדירה? כאילו בבית שלו. איפה הקבלה שדיברנו עליה? מי? קבלה, בוא, כנס. יש לך סמים פה בדירה, יכול להיות? לא, יש לי, מה שיש פה זה נייס גיי. לא, נייס גיי, בסדר, זה גם יצא מהחוק, אבל אנחנו מדברים על משהו יותר קטלני. נייס גיי, חוקי. זה הדבר הכי שיש לי. בסדר. זה מה שאני עושה, בוא, שתיות. בסדר, בוא נבדע, אתה תשים לב מה אני עושה, אוקיי? וכל חדר שאני אעבור, אתה תעבור איתי, שלא תגיד חלילה שלקחו לך משהו. אנחנו מדברים אבל על משהו אחר. לא, אני שואל, נייס גיי בסדר, זה גם יצא, אתה יודע, זה בפקודה. לא, איזה אישור יש לנייס גיי? מה שכולם מוכרים. לא, מה שכולם מוכרים אין לו שום אישור. 20 כאלה, כמה שחורים יש שם, אה? עוד איזה 10 שחורים. ועכשיו מצאתי, עכשיו איך שאני מדבר איתך, פתאום אני מוצא סטיפה של מעל איזה 20,000 שקל מזומן, ככה במוסלג, במשקפיים. תצטרך להסביר את זה. לא, זה נשאר אצלי. ברור, כי אתה תצטרך להסביר מאיפה זה, יש לך קבלה. יש לי קיוסק, יש לי עסק, מה זאת אומרת? טוב, אנחנו ננעל את הדירה, בוא. הוא כבר בשלב הראשוני הצביע לנו על כמות של כמשהו כמו 400 שקיות של מבסוטון, שלטענתו זה חוקי, אף על פי שלאחרונה זה נכנס לפקודת הסמים, וזה לא חוקי. מצאנו עוד סם מסוג סקאי בעצם, שזה גם שקיות, טבק שמגלגלים אותו ומאשנים אותו. בהמשך מצאנו קצת חגיגת ומשקל בעצם שמשמש לשקילת הסמים, לטענתו אין לו מושג מה זה עושה בבית. מעבר לכך הוא סלק בתוך נרתיק של משקפי שמש כ-30,000 שקל. החשוד לא יודע להסביר, טוען שהוא בעל עסק, למרות שאנחנו סבורים שהכסף הזה נועד לסחר בסמים והושג במטרה לא כשרה. כל המוצגים פה ישקלו, הכל יעבר להמשך טיפול חקירות, הוא ייתן את התירוצים שלו, אנחנו בעצם נעביר את הטיפול הלאה.